יש מקרים שנגיד בן אדם מגיע לך והוא בטוח שהוא הולך לחדלות פירעון, בטוח שהוא יכול להיות שהוא יאבד את הבית, וכשראית את הסיטואציה הבנת שאפשר להוציא אותו מזה אחרת? כן, בטח. חייב להבין רגע משהו על היחס בין חדלות פירעון להסדר נושים. הסדר נושים בבית משפט יאושר כשהלקוח שעושה את ההסדר יכול לשלם יותר ממה היה משלם אם היה במסלול המקביל בחדלות פירעון. אוקיי. כשעושים הסדר נושים ממונה מנהל הסדרים, ומנהל ההסדרים בעצם בודק את היכולת תשלום של הלקוח, ואם הלקוח מיטיב עם התשלומים מאשר בחדלות פירעון לנושים, מאושר הסדר נושים. אז כשבא אליי לקוח, בוא נדבר על בחור בשם א' נקרא לו, הגיע אליי והוא מרוויח 18,000 שקל בחודש לצורך העניין, ויש לו יכולת לשלם 4 או 5,000 שקל בחודש. ואם אני רואה שאני עושה לו את המחשבון חדלות פירעון, יש ממש מחשבון, אמות מידה ממונה, זה פחות זה, והיה יוצא לו 2,000 שקל, בגלל שיש לו הוצאות מסוימות, ילדים, גן וכו'. ואני רואה, אוקיי, חדלות פירעון היה משלם 2,000 שקל, הסדר נושים היה משלם 4,000 שקל, עדיף לקחת אותו להסדר נושים. למה עדיף לקחת אותו להסדר נושים? כי הלקוח הזה ספציפית, הדבר שהיה הכי חשוב לו, זה כמה שפחות הגבלות. להישאר עם הוויזה, להישאר עם הצ'קים, להישאר עם כל מה שחדלות פירעון לוקח ממך, אין מה לעשות, כחלק מההגבלות במסלול. הסדר נושים לא לוקח לך את זה.